סדרת מבשלים ילדים ופרויקט מתכון לחיים טובים, המשותף לידיעות אחרונות, ויינט ואוסם נסטלה, מעניקה לכם כלים שיעזרו לכם להקנות לילדים שלכם הרגלים בריאים. אני רוני יוחננוב, ובכל פרק אארח באולפן אנשי מקצוע מתחומים שונים, וכמובן גם אתן לכם את המתכון שלי לחיים טובים יותר. ידעתם שאם כל המשפחה מבשלת ביחד זה מסייע לגיבוש המשפחתי וגם מקדם הרגלי תזונה מאוזנת? רוצים להפוך את הבישול לחוויה לכל המשפחה? ספרו לנו מה המשפחה שלכם הכי אוהבת לבשל ביחד ותוכלו לבוא ולבשל כאן איתי בתוכנית, כמובן לקבל טיפים לתזונה טובה יותר מדיאטנית של אוסם נסטלה. אז זוכים עסקו ב-2,500 שקלים במתנה. היי לכולם, אני רוני יוחננוב ואנחנו בפרק נוסף בסדרת מבשלים עם ילדים, והיום נמצאת איתי במטבח אורלי פיינה, מנהלת תחום התזונה באוסם נסטלה, ואורחות מקסימות, אדר, חן ולילי שלסקי. היי. מה שלומכם, בנות? בסדר. איזה כיף שאתם כאן איתי. ארוחת ערב משפחתית היא הזמן המיוחד שלנו לשבת ביחד, כל המשפחה, ולשוחח על היום שהיה. זה הזמן לחשוף את הילדים למאכלים ומוצרים חדשים, צבעוניות עשירה, מרקמים ומגוון בנות. בנות, אני רוצה להראות לכם רעיון מקסים וטעים לארוחה כיפית לכל המשפחה. לזניה שמכינים בסיר אחד. לזניה נשמעת לנו אולי קצת מסובכת, אבל אני אראה לכם פטנט מדהים להכנה מהירה וקלה. אז מה יש לנו כאן? עלי לזניה, רוטב עגבניות, גמבה, קישור וטחון צמחוני. שמן זית, שום קטוש, סלרי, בצל ופטרוזיליה קצוצה. אז בואו נתחיל לבשל. אנחנו מחממים טיפונת של שמן זית בסיר. מתחילים עם טיפונת בצל שאני כבר קילפתי וקצצתי בשבילכם כדי באמת ש... לא נפקה כאן כולנו יחד. הבצל כבר מתחיל ככה לקבל טיפונת עזבה, וזה הזמן להתחיל להוסיף את הירקות. סלרי טיפונת, אדר, את יכולה להוסיף יחד איתי את הפלפלים, יש לנו כאן פלפל גמבה. הוספתי את הקישואים, אורלי, את יכולה כבר לראות שהסיר ממש משמח, עם המון המון ירקות. נכון. אחד הדברים שחשוב לנו מאוד באמת במנה מאוזנת, במיוחד שאנחנו מכינים סיר שהוא בעצם מנה שלמה, שבאמת יהיה לנו את האיזון הנכון במרכיבים. צלחת מאוזנת זה בדרך כלל בין חצי לשליש ירקות, פחמימות וחלבונים ביחסים שווים. נוסיף כפית אחת של שום קטוש, מעט פטרוזיליה, גם קצוצה. ליבי, אתם נוהגים לאכול ארוחות משפחתיות ביחד הרבה? כן, בשישי שבוע תמיד, ובאמצע שבוע גם פעם פעם. ומה איתך אדר? בשישי שבת אנחנו כן אוכלים ביחד, אבל בהמשך השבוע אנחנו לא תמיד אוכלים ביחד. אני לפעמים עוזרת לאימא שלי, ולפעמים גם אבא שלי מכין ואח שלי, ולפעמים אני ואח שלי. מעולה. אנחנו ממשיכים עם הכנת המנה, ואנחנו מוסיפים עכשיו טחון צמחוני, שזה למעשה מקור לחלבון בתוך המנה. אז הוספנו את המקור לחלבון, הטחון הצמחוני שבעצם מתנהג כמו בשר, אבל זה בעצם על בסיס צמחי, מועשר בברזל ב-12. נותן לנו בעצם את התוספת של החלבון למנה עם הירקות, ובסוף אנחנו נוסיף את הפחמימות, את הלזניה, ומצלחת מאוזנת והפחת. איזה כיף. טוב, אז אנחנו ממשיכים. בנות, יש לי כאן רוטב עגבניות עם בזיליקום. אני מוסיף את כל רוטב העגבניות בזיליקום לתוך הסיר. כשאנחנו בוחרים רוטב עגבניות, חשוב באמת להסתכל ברשימת הרכיבים ולראות שזה מכיל בעיקר עגבניות. אדר, אני רוצה שתמלאי את הסיר במים עכשיו. אנחנו נביא את הסיר הזה לרתיחה. ועכשיו אנחנו מקסים את הסיר, נותנים לירקות להתבשל, להתרקח טיפונת, זה הולך לקרות ממש מהר, ובעוד רגע נוסיף את עליה לזניה. הסיר כבר רותח, אנחנו רוצים להמשיך עם הכנת המנה. יש לנו כאן עלי לזניה, שלפו אותם מתוך הקופסה, ופשוט לשבור אותם לתוך הצלחת. כן, אפשר לשבור אותם לחצאים, אפשר אפילו יותר. זה החלק הכיפי, אנחנו מבשלים ביחד, נכנסים בתוך המטבח, משתפים גם את הילדים בהכנה, וגם בכל דבר אפשר למצוא את החלק המענה, כמו לשבור עלים של לזניה. כל הכבוד, בנות, עבודה ממש יפה. ועכשיו כל מה שנשאר לעשות זה לקחת את השברים האלה של עלי לזניה, ופשוט להחביא אותם בתוך הסיר. קדימה, בנות, גם אתם יכולות להצטרף אליי, תראו כמה כיף, שכל הלה ככה יקבל טיפולת מהנוזל, כדי שיוכל להתבשל. לאחר שהוספנו את עלי הלזניה, אנחנו מביאים את הסיר לרתיחה, מכסים אותו, מניחים את הלהבה ומבשלים משהו כמו רבע שעה, ויש לנו לזניה שהכנו בסיר אחד. בנות, המנה שלנו מוכנה.
אני מסיים את המנה, טיפולת של בזיליקום קצוץ מלמעלה, אפשר גם עלים שלמים טריים. זהו להפעם, גם את המתכון הזה תוכלו למצוא במתחם מתכון לחיים טובים, המשותף לוויינט, ידיעות אחרונות ואוסם נסטלה. תודה לאורלי היקרה. תודה לך. ותודה לבנות המתוקות והנפלאות, ליבי והדר. תודה. ותודה לכם הצופים שלנו, תמשיכו לשמור יחד איתנו על תזונה טובה ובריאה, שקצת עוזרת לכולנו לחיות חיים טובים יותר. ביי. ביי.